בואנה, איפה הפטמות שלי? מה זה? איפה הם? תראה לי, איפה פטמות? אני רוצה לראות. מה עם האורחים? תקראו למשטרה, אני לא מוצא אותם. התכנסנו כאן, אורחים נכבדים, לטקס אכילת הפטמות שיעניק לנו חיי נצח. יאללה, חיי נצח! סגן חומי כפרה עליך. אני יודע מי גנב לכם את הפטמות, תן לי לעזור כפרה. בוא לנמש. אנחנו יודעים איפה הפטמות. בוא נזוז. הם באים! אני חייב לאכול את כל הפטמות. זמן לברוח. אני אטפל בהם, אני! קח את זה! פלט! שלו צ'אפ! תעצור! אני מתחפף. הפטמות לא פה, וגם לירוי לא. התיק עוד פתוח. רד משם!